שלום לכם וברוכים הבאים לערוץ טוב, אנחנו זמינים לצפייה באתר האינטרנט, בפייסבוק, בטוויטר, בקבוצת הוואטסאפ השקטה וגם ביוטיוב שבו צופים, משתפים ולוחצים על כפתור המנוי. אז תראו, אנחנו כבר חצי שנה לתוך המרד הזה של השמאל, מה שהם קוראים לו המחאות, אבל העבריינות והנורמליזציה של העבריינות שמגולמת בתוך הגל הזה בולטת למרחוק, ולכן אפשר במצפון שקט לקרוא לאירוע הזה מרד. וזה מדהים אותנו, משאיר אותי לפחות עם פה פעור פעם אחר פעם. אחת השאלות, אחד מסימני השאלה הגדולים שמרחפים מאחורי האירוע הזה, זה מאיפה הכסף? כדי לנסות לתת בהם סימנים ולהבין את התשובה לשאלה הזו, נמצא איתנו יושב ראש מכון ז'בוטינסקי. שלום יוסי אחי מאיר. שלום זיו. עוד מעט אנחנו נצטול לתוך הנושא שבו נעסוק, אבל קודם יוסי, כמה מילים לנותן נחסות. יקב גוש עציון. היקב ממוקם בלב נחלת יהודה שנטועה בתוך כרמים. היקב מייצר כמה מהעיינות הטובים והמשובחים בארץ. היקב מתאים מאוד לפעילות ליחידים ולקבוצות וחולל סיור בכרמים, טעימות יין וארוחת בוקר ביקב. יקב גוש עציון. להזמנות לחצו כאן מתחת לנגן. אז יוסי, בוא ננסה רגע להבין את האירוע. תראה, לפני כמה חודשים, כשאני מסתכל על האירוע ואומר, נשפחו כאן יותר מ-100 מיליון שקל, אז מתבקשת האמירה, זה כבר לא כסף של פילנטרופים אמריקאים מהסוג שאנחנו מכירים, זה כבר מרגיש ומריח כאילו יש כסף של מדינות שעומד מאחורי הדבר הזה. אתה מסכים עם הניתוח הזה? אני מסכים בהנחה. כלומר, אין לי הוכחות ואין לי יכולת להוכיח שאכן גורמים זרים ו... ממשלות, מדינות עומדות מאחרי התמיכה בהפגנות האלה כדי לקעקע את ממשלת הליכוד, ממשלת נתניהו, ואולי אפילו להרער את עצם קיומה של מדינת ישראל. אבל כשאתה רואה את כל המודעות האלה, את שלטי החוצות, את הארגון, את המערך הארגוני, זה פשוט מדהים. זה עניין של, אתה אמרת 100 מיליון, אני חושב שרק המודעות, שלטי החוצות עולים איזה אולי 500 מיליון, אז אני קורא היום שאיזה ישראלי אחד, טייס בחיל האוויר לשעבר, תרם 6.5 מיליון מכספי הפנסיה שלו להפגנות. אוקיי, תרם, אבל זה טיפה בים של התקציב של ההפגנות האלה, ואני חושש מאוד שיש פה בחישה בינלאומית, בחישה זרה, במטרה שאפילו אולי המפגינים לא נותנים עד הסוף את הדעת עליה. זה דבר מסוכן ביותר, ואני מתפלא, זיו, אני מתפלא שעד היום שום כלי תקשורת לא עשה תחקיר, לא עשה בדיקה, לא חקר מה מקורות הכסף, מאיפה הכסף העצום הזה. זה פשוט לא יאומן, לא היה דבר כזה. אז אני כן יכול לומר שישנם, אמנם לא כלי תקשורת, אבל ישנן עמותות שניסו להתחקות אחרי הדבר הזה, לבקש ולקבל דוחות כספיים שנמסרו לרשם העמותות. זה קצת מורכב, מאחר שהרשם העמותות עובד בדילי של שנתיים כידוע, והנתונים של מה שקורה מתחילת 2023 עוד לא נמסרו לו. אבל אני חייב לשאול יוסי, איך אתה מסביר את זה שלמדינת ישראל, גם לרשויות המס, גם לרשויות הפיקוח על התאגידים והעמותות, יש כלים מאוד מאוד רחבים לנסות להתחקות אחר מקורות מימון. בסופו של דבר, חלק מהכסף הזה הולך לעבריינות גלויה. סעיפי הקריאה למרד, כפי שהם בחוק העונשין, מופרים ברגל גסה. יש לממשלת ישראל את מלוא הלגיטימציה להשתמש בכלים משפטיים ולחטט לאנשים, לארגונים הללו בחשבון הבנק, אבל הממשלה שנגדה ונגד הציבור שבחר בה, מופנה המחאה הזאת, מופנה המרד הזה, מסרבת לעשות שימוש בכלים האלה. איך אתה מסביר את אוזלת היד הזו? קודם כל אני רוצה להגיד שאני לא בהכרח נגד תרומות מגורמים זרים. יש הרבה עמותות חיוביות ואחרות שמקפלות, מקייסות כספים בחוץ לארץ מגורמים חיוביים לצורך מטרותיהם החיוביות. לגבי מה ששאלת, זה בדיוק הבעיה עם מערכת המשפט. זה בדיוק הבעיה עם, שיש בה איזה מין, אני לא רוצה להטיל בה דופי, אני חסיד גדול של חשיבות מערכת המשפט ובית המשפט, אבל אנחנו רואים בעיה אחר בעיה שצצה עם הפיקוח, עם החקיקה, עם הפיקוח על מה שמתרחש, אם זה בכנסת אצל המחוקקים, אם זה בנושא כמו שהעלית, בהחלט צריכה להיות פה בדיקה, אבל אני אומר, עזוב רגע את בית המשפט, אני בהחלט, כאיש תקשורת אני אומר, התקשורת, כלי התקשורת, שבחלקם, אני לא יודע אם עיתון מסוים
ואני לא רוצה לנקוב בשמו, ואני אומר את זה בסימן שאלה, אף הוא מקבל תמיכה כדי לעטות את הדיווח, וכדי לתת כותרות שמלבות את אש ההפגנה. אז אני מפנה את השאלה שלי, מעבר למערכת המשפט, שאתה שמה ליד הגש לתקשורת, לחלק כן. מהתקשורת. איך זה לא נעשה עד היום תחקיר, על המאות מיליונים שמוזרמים בין אם מבפנים ובין אם מבחוץ לטובת ההפגנות וארגון ההפגנות האלה, הייתי קורא לזה כמעט ניסיון, אולי זה יצא מכלל ניסיון למשהו ממשי, ניסיון להפיכה ולהטיית תוצאות הבחירות. בוא נעבור נושא, יוסי, אני חייב לשאול אותך, אתמול היה נאום מאוד מאוד מטריד של רובי ריבלין, איש ליכוד ותיק, שכיהן כנשיא המדינה, ממש קפץ לתפקיד הזה אחרי תפקיד, אחרי ותק מאוד ארוך כחבר כנסת, הוא חסר מטעם הליכוד, ממש מותג של הליכוד, הצטרף על מנה למחנה השמאל, עומד על במה, מגנה את ממשלת הליכוד המכהנת, ולמרבה הצער, הוא לא הראשון שעושה את זה, גם לימור לבנת, שהיא מותג ליכוד ותיק, נמצאת בקו הזה, גם מורי ורבי לשעבר, מיכאל איתן, שזכיתי לעבוד אצלו לפני כמה מערכות בחירות, הצטרף למחנה שדורש להדיח את נתניהו בגלל האישומים נגדו, ולמעשה מדובר גם ברשימה ארוכה, אם אתה מכניס לרשימה הזו גם את דן מרידור, ואפילו שומו שמיים אפשר לכלול בה גם את בני בגין, בנו של אחד ממותגי הליכוד החזקים ביותר. אתה גם כן בן למשפחה כזו, אתה בנו של אבא אחי מאיר, אחד מה, שוב, המוסדות הליכודיים הוותיקים ביותר, היסטוריון של הליכוד ואיש אצל בכיר ופעיל, מקורב לבגין, איש עשייה מהתקופה הרלוונטית, ואתה נשאר נאמן לדרך, ודווקא מהנקודה הזו אני חייב לשאול אותך, מה יש במים שלכם שאתם לשיחה ליכוד שוטים שגורם לכם לעבור את הקווים מפעם לפעם? תראה, גם לי יש ביקורת על כמה תופעות שמתקיימות בליכוד. זה לא סוד שבבחירות הפנימיות שנערכו לפני שנתיים שלוש בין ראש הממשלה נתניהו, ראש הליכוד נתניהו לבין גדעון סער, תמכתי בגדעון סער, אבל לא עזבתי את הליכוד אחרי שקרה מה שקרה. אני חושב שלתופעה הזאת יש שני היבטים. ההיבט האחד, זה חלק מהאנשים האלה ממש שינו את האידיאולוגיה שלהם. תקרא את אהוד אולמר, תקרא את... את ציפי לבני, תקרא את אחרים, הם נגד ארץ ישראל השלמה פתאום, הם נגד התנחלות, הם בעד למסור שטחים, בעד הקמת מדינה פלסטינית. מי שקידם אותם ותמך בהם והביא אותם לממשלה, יצחק שמיר, אני חושב שהיה מתהפך בקברו על מה שעשו לו הצעירים שהוא הביא לממשלה, שהתהפכו אידיאולוגית. הדבר השני זה כמובן... האיבה הקשה לנתניהו, יש בציבור, בחלק מהציבור, מצד אחד הרצה, אהבה גדולה, מצד שני באמת שנאה יוקדת, שאני רואה אותו גם בחוגים הקרובים שלי, שהיא פשוט לא מובנת לי. יש, נתניהו עשה שגיאות, עשה טעויות, הוא אולי לא איש כמו שמיר או בגין באופיו, אבל יש לו הישגים עצומים, והוא באמת מנהיג משכמו ומעלה, יש פה איזה קנאה, שהוא זה שהפך להיות ראש ממשלה, שהוא זה שמוביל את הליכוד, ואת הממשלה ואת המדינה, והם לא הצליחו, מה לעשות? ויש פה פשוט, העניין האישי כל כך משחק אצלהם, משחק אז, שהוא מביא אותם לידי ממש השמצות קשות, והתייצבות במחנה הנגדי, רובי ריבלין מאז ומתמיד לא הסתדר עם נתניהו. רובי ריבלין ונתניהו, בעיקר מצד רובי ריבלין, אני ראיתי את זה בכמה הזדמנויות, איך שהוא מדבר נגדו, איך שהוא מחרף אותו, גם בתקופתו שהוא היה נשיא המדינה. אז אני לא התפלאתי שאתמול הוא התייצב בצד מסוים, כדי לזכות במחיאות כפיים. הייתי מציע למי שהיה נשיא לא לחזור לחיים הפוליטיים, לא להופיע באירועים פוליטיים, לכתוב את זיכרונותיו, הגעת לתפקיד הרם ביותר, שב בשקט, שב בבית, שמור על שמך הטוב אם יש לך, ואל תופיע בהפגנה. אם הוא היה באמת בסדר, למה שלא הופיע אתמול גם בהפגנה, בהפגנת הנגד של אנשי הימין? בתל אביב. קפלן, קפלן בתל אביב. אם הוא באמת איש משכמו ומעלה, גם אחרי שהוא היה נשיא, תופיע בשתי הפגנות. איפה הוא איש, הוא הפך להיות איש, שהוא ביסודו אומר, נולדתי לחטא, לחירות, אבל ביסודו, מה שמניע אותו זה השנאה לנתניהו.
אז זהו, אז אתה עולה פה על נקודה מעניינת בבסיס המניע הזה. נקבנו בכמה שמות שהמכנה המשותף לכולם זה באמת, כמו שגדרנו את זה קודם, נסיכי הליכוד, קבוצה שגם אתה מצטרף אליה, אבל אתה וגם אחיך איש התקשורת נבדלים מיתר חברי הקבוצה הזו, בכך שלא בחרתם בדרך פוליטית. עכשיו, גם נתניהו הוא נסיך הליכוד, גם הוא בן לאבא שהיה בכיר מאוד בימי המחתרת, ואחר כך בימי הפוליטיקה האופוזיציונית של ראשית ימי המדינה, דמות בולטת ומוכרת, כמו ציפי לבני, שאביה היה גיבור המחתרת, עשה דברים בלתי נתפסים, כמו דן מרידור, כמו בני בגין. יכול להיות שיסוד הקינה הוא בתפיסה של אותם אנשים שמסלול הקידום הטבעי של נסיך הוא להחזיק באיזשהו שלב בהגה, והם כועסים על נתניהו שהוא פשוט לא משחרר, הוא ממשיך להניג ולא מפנה להם את מקומו? כן, אתה חוזר פחות או יותר על הדברים שאמרתי. בסופו של דבר תמיד אחד נבחר, והיתר שאולי רצו להיות במעמד הזה, למשל בני בגין. בני בגין, שבאמת אני מעריך אותו, יש לי שיח ושיג איתו, לפחות בעבר היה, או דן מרידור, אלה באמת אנשים שגם רצו להיות ראשי ממשלה, ומשום מה הם לא הצליחו. השם לא תמיד עוזר, השם בגין הוא מזוהה קודם כל עם מנחם בגין, פחות עם בני בגין, אבל השם כשלעצמו הוא לא מספיק טוב כדי להיבחר בפריימרי של הליכוד. יש שם אנשים שלאו דווקא מתלהבים ממה שאתה קורא הנסיכים, הם אוהבים יותר אנשים עממיים, יותר מנהיגים שקרובים לליבם באופי, בפעילות, במקום שממנו הם באו. והשם לא עוזר, ועובדה שבני בגין לחלק מהתפקידים שהוא מילה, אם זה בכנסת, אם זה בממשלה, הוא שוריין, הוא פשוט הביא אותו, כי חשבו שאולי הוא מגיע לו, מה שנקרא, מגיע לו. למה מגיע לו? אני לא כל כך יודע. לא מגיע לו, אבל אם אנחנו מדברים על בחירות 2015, נתניהו אמר באופן ברור שהוא מושך כלים נתונים. הוא פשוט הקצין בזה שהוא מטנף על הליכוד, טינף באופן קשה על הליכוד, וצר לי על כך. ומי שיותר הקצין והרחיק לכת שמאלה זה בנו אבינדב, שהוא מדבר בצורה, החיקוי, הטונציה היא כמו של הסבא שלו, אבל הטון של הדיבור והתוכן של הדיבור מזעזע אותי, פשוט מזעזע אותי איך הוא מדבר ואיך הוא כועס ואיך הוא באמת מוציא מפיו מילים קשות כאלה בהפגנות, במאמרים וכו' וכו'. אוקיי, יוסי אחימאיר, הפרשה הזו, התופעה הזו היא תופעה שאנחנו נמשיך לעקוב אחריה בצער. בכל מקרה נאמר לך בנקודה הזו, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לך. תודה רבה גם לכם, צופות וצופים יקרים. אנחנו נזמין אתכם להצטרף אלינו לתכנים נוספים באתר האינטרנט, בפייסבוק, בטוויטר, בקבוצת הוואטסאפ השקטה וגם ביוטיוב, שבו לא שוכחים לצפות, לשתף וגם ללחוץ על כפתור המנוי. עד הפעם הבאה, תודה ולהתראות. 750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים? כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.